יודו לך רעיוני אל מבטני יוצרי על קרבתך בסיני להאיר את נרי על כן בתחנוני אפאר בשירי בכל ימי ושני עד לעולם אשמח בך, אשמח בך, אשמח בך, אשמח בך אל העולם, אשמח בך גואל נפשי. איש קדוש מהראשונים, מהדורות שלנו, נשמה גדולה כזאת, ממנה ומעלה, הם בודקים מהמזבח ומעלה. היה איש פלא, עושה נפלאות גדולות לבדו. גאון זה ראשי תיבות, גדול אתה ועושה נפלאות. כך היה המנוח. לא כאן כמוהו, לא היה כמוהו. גם בדורות קודמים לא היה. שלח קודש ברוך הוא אותו, כי להשם וזוך ארץ וישת עליהם תבל. יודע הקדוש ברוך הוא צדיקים מועטים שתל אותם בכל דור ודור. שלח לנו הקדוש ברוך הוא איש מופת, איש גאון בתורה, בחוכמה, במידת השם טהורה, מזכה הרבים. אספר לכם סיפור מה שהיה עליו בשנה בימיו. יש עיר במרוקו שמה בודנים. וזאת, והוא פעם מתגורר שמה. מתגורר עליו בשלום שמה. והנה נכנס שמה, נודע לו שיש מקווה ישן, נושן, ואי אפשר לטבול, אי אפשר להשתמש בו. היו טובלות, היה שם נהר, היו טובלות. באותם ימים היה מחלוקת, היה מלחמה בין ממשלת צרפת ובין אנשי מרוקו עצמם. וזה שר הצבא של צרפת, עשה את המחנה שלו סביב הנהר. הנשים היו טובלות בנהר, היה מקום צנוע, היו טובלות שם. אבל כשעשה שם את המחנה, לא יכלו לעשות שום דבר. והיו בצער גדול. הרב עליו השלום, והרגיש בזה, מיד קרא פנסי הקהל, וגזר עליהם שמיד יעזבו כל מה שיש להם, ויעשו מקווה טהרה. טוב, נרתמו לפעולה, הביאו פועלים, הביאו ככה, במשך חודשיים גמרו את כל העסק. מקווה לתפארת. הכינו את הכל, אבל מתי גמרו? סוף חודש תמוז. אתם יודעים מה זה תמוז? חמה בתקופתה. במיוחד במרוקו. כן? הוא הולך לראות. ראה איזה מקווה נפלא. עשה גשם. עמד בחוץ, נסע אליו לברום. השמש זורחת, הוא אומר, ריבונו של עולם, אנחנו עשינו מה שמוטל עלינו, תעשה אתה מה מוטל עליך. רק אמרתי בבעדם, תקדרו שמיים בעבים, השמש פחדן, ברכה. והוא שמיים בעבים, והיו איזה גשמי ברכה. עשו תעלה משם עד המקווה, כדי שהמים יזובו לתוך המקווה. המקווה מנה מים. כולם התפלאו, זה תמוז. זה לא תשרי, לא חשבן, לא שכת. טוב, אחרי שהתמלא, הגאון עליו בשלום, עיין, היה בקיא גדול. היה איזה בירז קטן, שממנו ידעו המים, מהתעלה לתוך המקווה. הברז הזה, פוסל אותו הגאון יהודה עייש. ספר בית יהודה, יש לו תשובה, פוסל את זה. הרב ראה את זה, סתר. מה זה, נגד רבי יהודה עייש, בשביל הערוך המשפט דבריו. אבל רבי יהודה עייש, אני לא אעשה נגד רבי יהודה עייש. היה לו בן דוד, רבי יחיא הדהן, בן דודו של הרב. הוא תלמידו. כן, בא אליו.
אמר לו על אחריותי, על עצמי, שזה הכל כשר. אמר לו, כשר, זה לא מהדיונים, אני לא אעשה נגד רבי יהודה מה יש. טוב, זה היה נס, קודם תעשה נס, מה יש לעשות? אמר, אני לא אעשה נגדו. קרא פועלים, תריחו את המקווה. הריחו אותו. מה יעשו? הרב גוזע עליהם, כסו. הוציאו את כל המקווה, הריחו אותה. עמד אחר כך ואמר, רבי יהודה, עשינו כדבריך, פסלנו את המקווה, לא רצינו לעשות נגדך. אתה תעשה שלחותך עכשיו, לך למרום, תביא לנו גשם. הוא גמר לדבר עוד פעם כדרו שמיים באבים, וירדה איזה גשמי ברכה, נתמלא המקווה עוד פעם. איזה נס, מי יכול לעשות דבר כזה? זה רק שמואל הרמתי עשה, הלא קצר חתים היום, הוא קרא לשם ותן קולות. איפה יש דבר כזה? יהיה עדה בשלום, וכל זה כבתות לשם שמיים. לא לעשות נפלאות, כמנתו לשבועת תורה, שיזרבו טהרה בישראל, יאללה בשלום. כשהייתי אצלו, פעמיים, 3 הייתי אצלו, כל פעם קבל אותנו איזה מאור פנים, איזה כבוד תורה, עליו שלום, איזה כבוד, אפשר לתאר, ותראה שמכבד את אהבתו לתלמידי החכמים, אפשר לתאר. اسمح بخ اسمح بخ اسمح بخ العالم اسمح بخ גואל נפשי את גאולת העולם. לפני פחות משנה ברכסים בביתה של משפחה רגילה שהיו נוהגים להדליק נרות, מלבד נרות שבת, עוד נר לכבודו של הבבא סאלי. יום אחד ניקו את הפיח והנה ראו את דמותו של הבבא סאלי על הקיר. אני לא הייתי מתייחס לסיפור הזה אם לא שהוא נבדק ברצינות והתברר שלא מדובר בציור מעשה ידי אדם. יש כאן איזושהי התגלות מיוחדת של כמין הערכה, ומעניין שדווקא הבבא סאלי, יש הרבה צדיקים בדור, מקובלים וגדולים, אבל הבבא סאלי היה מהדמויות שחיו את הדור. הרבה מופתים והרבה ניסים קשורים וכרוכים בעניינו של הבבא סאלי, רבי ישראל אבוחצירא, נכדו של רבי יעקב אבוחצירא, בעל המופתים הידוע, שיש כמה סיפורים שגם אני מכיר באופן אישי, פשוט מדהימים, על גדולתו ועל הקשר שבינו לבין בני אדם, וכשאדם מחפש להרגיש גם עניינים שהם מעבר לטבע, יוכל לראות בעניין הזה. הנה הכתבה שהופיעה בערוץ 2 בטלוויזיה. זה שאלה, זה שאלה, תראי את היד עד לגבה, זה ככה היא מקופלת אפילו. זה חבל משלו, זה משהו, זה דבר זה לא דמות מצוירת, זה הילה. ברכסים נפל דבר. ברגע אחד השתנו חייהם של דיירי הבית הזה, זוג צעיר ו3 ילדיהם. תברך אותי בבקשה. בזכות. תברך אותי. שואלים במה זכית. לשמור אותך, תזכה להגיע לתכלית האמיתית, בשביל הבא אדם. אמן, לכן לבורא, כולם. הכל החל לפני שבוע. עת החליטו לנקות את הפיח שהצטבר על הקיר מעל נרות השבת. הלכו לישון, קמו בבוקר, וראו על הקיר את דמותו של הבבא סאלי. עמק ביטל את היד שלו. האצבעות הם כמו אצבע אחד עם מקשה אחת. הלכו לקבל עצה מנכדו של הבבא סאלי, רבי דוד אבוחצירא בנהריה, שידע מיד. נס קרה ברכסים, והשמועה נפוצה בכל הארץ. שמענו שיש פה נס גדול. אנחנו יודעים שבחודש ניסן יש את כל הניסים, וניסים ונפלאות, וזה אחד הניסים. מאז יום ראשון הגיעו אלפים לראות את הנס. לראות ולהתחזק. זה לא בגדול וזה לא מטושטש ולא כלום, זה ברור, ובתמונה הייחודית שלו עם היד. וזה באמת, אני חושב שזה מסר. אני רואה את כולי כשראיתי את זה. זה אות להחזיר את האנשים מתשובה. באתי וראיתי את זה, התרגשתי, דמעות ירדו. הולך?
למה אתה מתרגש מזה? מה זה עושה? זה עושה הרבה. צדיק גדול. הקדוש ברוך הוא בעצם מתגלה, הוא בעצם מתגלה על ידי הניסים האלו. דיירי הבית נאלצו לעבור לגור בחלקו האחורי. הם הקפידו שתישמר הפרדה בין נשים לגברים, גם את שעות הביקור הגבילו, והמונים מכל הארץ ממשיכים לבוא לרכסים. אני אומרת שהיה פה צייר שבדק את זה, שלא ציירו את זה. זה הילה. אנשים דיברו הרבה. זה הילה שלה בבס. הוא בדק שלא ציירו את זה, זה יופי. אבל אנשים מבחוץ בוודאי ישאלו, אולי באמת סתם, כמו שרגילים לומר. מתרשמים, מסכימים שזהו אות משמיים, אך על פירושו התווכחו וידונו ימים ארוכים. נפשי עליי מרה, אהובה אשכונה והרחיקה לדור במדבר עלינה ואולי אמצע טוב. זבני איזו דרך חרך ואל חגם אני אוהו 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 אוהו
וספי